למה אני לא מספיק פרק כמותי? הרבה תלמידים שואלים את השאלה הזאת, ולמען האמת גם רוב התלמידים לא מספיקים בסופו של דבר לפתור פרק כמותי שלם. בדרך כלל הסיבות הן הרגילות, אנשים שלא שולטים בחומר, או שהם לא יודעים את לוח הכפל ודברים בסיסיים שכאלה. הסרטון הזה דווקא נועד למי שכן שולט בחומר וכן חזק בכמותי, ובכל זאת לא מספיק. לאנשים כאלה אני פונה בסרטון הזה. אז קודם כל הסיבה העיקרית כשמדובר בתלמידים כאלה זה באמת אנשים שמסתמכים יותר מדי על האינטליגנציה שלהם, הם יודעים שהם יוכלו לפתור כל שאלה ואז הם לא תורכים להיות מאוד, לשלוט בחומר בצורה מאוד מאוד חזקה, להכיר הרבה טריקים וקיצורי דרך, כי הם יודעים שבסופו של דבר הם יכולים להצליח לפתור כל שאלה, אז הם סומכים על האינטליגנציה. אבל הפסיכומטרי צריך להגיע גם מוכנים מבחינה טכנית. אם אתם לא מגיעים מבחינה טכנית, כלומר, כשיש שאלה שהתבנית שלה מופיעה לא מעט, לדעת איך לעשות אותה בלי הרבה לחשוב, בלי הרבה להתרכז, פשוט להריץ את הדרך ולפתור. וכמובן, להכיר גם הרבה דברים מעבר לדברים הרגילים שבדרך כלל יודעים לפסיכומטרי, כי אז זה מאוד מקצר. ואני רוצה פה להמחיש עם כל מיני דוגמאות ממבחנים אמיתיים. לקחתי ממש שאלות ממבחנים אמיתיים, ואני רוצה להראות. למשל, בשאלה כזאת. בסרטוט שלפניכם שני מעגלים, הנקודה O היא מרכז המעגל הגדול, A, B הוא קוטר במעגל הגדול, ו-O, B הוא קוטר במעגל הקטן. ואומרים לי שהיקף המעגל הקטן זה 4 פאי סנטימטר, שואלים מה היקף המעגל הגדול. אז הרבה תלמידים מתחילים לסמן את הרדיוס של המעגל הקטן ב-R, ואז אומרים ההיקף זה 2 פאי R, ואז הרדיוס של המעגל הגדול זה 2 R. אז ההיקף שלו זה 2 פאי כפול 2 R, שזה בעצם 4 פאי R, אבל אז פתאום שומעים שהיקף המעגל הקטן הוא 4 פאי, אז הם משווים את ההיקף הזה ל-4 פאי, ומתחילים לחשב עכשיו את ה-R, ה-R יוצא 2, ואז הם מציבים כאן, 4 כפול פאי כפול 2 יוצא 8 פאי, וזה כמובן נכון. אבל זו הדרך האלגברית הארוכה. אני לעומת זאת רואה שהקוטר הגדול הוא פי 2 מהקוטר הקטן, אז גם ההיקף הגדול יהיה פי 2 מההיקף הקטן. אם זה 4 פאי, השני 8 פי 2 מזה, 8 פאי. שני מעגלים הם תמיד דומים, ויחס הקווי נשמר, היקף הוא קו. אז אם הקוטר הוא פי 2, גם ההיקף פי 2. ואז ממש פותרים את השאלה הזאת במעט מאות שניות, ומתפנה זמן לשאלות אחרות. זה גם שאלה 4. צריך לפתור אותה בהרבה פחות מדקה. עוד דוגמה. בסרטוט שלפניכם משולש ABC, שהוא ישר זווית, ו-D נקודה על הצלע BC. ואומרים שזה 1 וזה 4 ושואלים כמה זה AD. אז הדרך לפתור את זה בעיקרון זה עם דמיון משולשים. צריך לדעת שאם מעבירים גובה במשולש ישר זווית, אז המשולשים דומים, וצריך להבין איזה צלע הולכת עם איזה צלע וכן הלאה וכן הלאה. אבל מי שעשה בגרות 5 יחידות במתמטיקה מכיר משפט שממש פותר את השאלה הזאת בשניות. המשפט אומר שאם מורידים גובה ליתר במשולש ישר זווית, ו-AD הוא גובה ליתר, אז הגובה בריבוע שווה למכפלת ההיטלים, אלה נקראים היטלים, למכפלה של שני אלה. אז AD יוצא 2. זאת אומרת, זה ממש משפט שלא לומדים בדרך כלל לפסיכומטרי. בגלל זה תלמידים חזקים אני הרבה פעמים שולח לעבור גם על כל המשפטים של בגרות 5 יחידות בגיאומטריה. כי עוד כמה מהם יופיעו בדוגמאות שלנו, זה לגמרי יכול לקצר לכם פתרון של כמה שאלות. ואם אתם חזקים וכל מה שחסר לכם זה עוד 2-3 שאלות בשביל פרק מושלם, אז את הדברים הקטנים האלה זה בדיוק מה שאתם רוצים. אל תגידו לעצמכם זה נדיר וכו'. אתם כולה 2-3 שאלות לא מצליחים. אז אתם רוצים להיכנס גם לפינות הקטנות האלה. הנה עוד דוגמה. 2x ועוד y קטן מ-1 ו-x קטן מ-y, אז רוב האנשים ילכו ויציבו כאן. לא יודע כמה מכם יודעים שאי שוויונים, אם האי שוויון הוא באותו כיוון, אני יכול לחבר. אם אני מחבר, יוצא לי ש-3x ועוד y קטן מ-y ועוד 1. ה-y מצטמצם, יוצא לי ש-3x קטן מ-1, אז x קטן משליש. אז אם שואלים אותי מה הוא יכול להיות שווה, אני חפש מספר שקטן משליש, ורק רבע קטן פה משליש. כל דרך אחרת כנראה תהיה יותר ארוכה.
אז נגיד להכיר את העובדה הזאת שאפשר לחבר אי שוויונים כשהסימן הוא באותו כיוון, זה בהחלט משהו שרוב האנשים לא יודעים, ואם הם יודעים הם לא זוכרים להשתמש בזה, וזה בסוף מה שעושה את ההבדל. הנה עוד דוגמה. נפח גליל הוא 12 סמ"ק, הגדילו את רדיוס הבסיס פי 4 והקטינו את הגובה פי 4 גם. שואלים מה נפח הגליל אחר השינויים. אז הרבה אנשים יעשו את זה בכל מיני דרכים מאוד מאוד ארוכות. אני יודע שאם מגדילים את הרדיוס פי 4, הנפח גדל פי 16. כי הרדיוס מופיע בנוסחה של הנפח בריבוע. אז אם הגדילו פי 4, ההגדלה של הנפח יהיה פי 4 בריבוע. הגובה לעומת זאת מופיע בחזקת 1 בנוסחה של הנפח. כן, זוכרים, הנוסחה של נפח גליל זה פי 4 ריבוע H. אתם רואים, הרדיוס הוא בריבוע והגובה לא. אז אם הקטינו את הגובה פי 4, גם הנפח יקטן פי 4, ולכן הפי 16 הזה עכשיו נחלק ב-4, וסך הכל זה יגדל פי 4. אז אם זה היה 12 וגדל פי 4, אז 12 כפול 4 זה 48. גם מעט לכתוב, גם מאוד מאוד טכני, ועושה את זה הרבה יותר מהר. וזו שאלה 17, נחשבת קשה. בואו נראה שאלה 20. מה ספרת האחדות של המספר 2 בחזקת 20? אז כאן יש כל כך הרבה טריקים, אני יכול לדבר על חלק מהם. אז קודם כל, מי שזוכר את החזקות של 2 בעל פה, אז 2 אולי שווה לזכור אפילו עד 10. 2 בחזקת 10 שווה לזכור שזה 1024. אז 2 בחזקת 20 שלנו זה בעצם 2 בחזקת 10 בריבוע, שזה 1024 בריבוע. כלומר 1024 כפול עצמו. אז 4 כפול 4 זה 16, ולכן הכל נגמר ב-6 בצורה כזאת. עוד דרך, אני יכול להגיד ש-2 בחזקת 20 זה כמו 2 בחזקת 2 בחזקת 10. כלומר 4 בחזקת 10. 4 הוא ספרה שאם עושים 4 בחזקה זוגית, אפילו לא רק 4 בעצמו, גם מספר שמסתיים ב-4. זה תמיד יסתיים ב-6, ומספר שמסתיים ב-4 בחזקה אי-זוגית תמיד יסתיים ב-4. אוקיי? זה לא משהו שיש על כל הספרות, יש את זה גם על 9. 9 בחזקה זוגית תמיד יהיה מספר שמסתיים ב-1. ותשע בחזקה אי זוגית תמיד יהיה מסתיים ב-9. כי אני לא זוכר את זה בעל פה. פשוט מריץ דוגמה מהירה, 9 בריבוע זה 81, ואני זוכר ש9 הוא ספרה כזאת. כן, אני כולה זוכר ש9 ו-4. ואז אני אומר, אוקיי, 9 בריבוע זה 81, אז 1. 9 בחזקת 1 זה 9, אז 9. 4 בריבוע זה 16, אז 6. 4 בחזקת 1 זה 4, אז 4. אז אני יודע שיש לי כאן 4 בחזקה זוגית, אז זה חייב להסתיים ב-6. שימו לב לזה, 42% מ-5 שביעיות. מחשבים את זה לפי נוסחת האחוזים. הרבה אנשים מגיעים למבחן הפסיכומטרי בלי לדעת את נוסחת האחוזים. מכירים הרבה דרכים עקיפות, אבל לא את נוסחת האחוזים. וזה בעייתי, כי כאן צריך את זה. נוסחת האחוזים אומרת האחוז כפול השלם, המספר שממנו אני מחשב, חלקי 100. עכשיו אני יודע שאת המאה אני יכול לשים כאן. Okay, רק מתחת לזה, אם אתם לא שולטים באלגברה הזאת, כדאי להכיר אותה. ואז אני אצמצם. 7 ו-42 פה נשאר 6, 5 ו-100 אז פה נשאר לי 20, ו-6 חלקי 20 זה 3 עשיריות. אז להכיר את נוסחת האחוזים זה מאוד מאוד שימושי. כאן יש תרגיל שגם נורא מפחית תלמידים, במיוחד עם כל זה. זה לא צריך לשנות כלום, זה רק רושמים את זה כדי שהתרגיל יהיה תקין. נגיד למה A ו-B צריכים להיות שונים מ-0? כי אם שניהם 0, אז כל המכנה הוא 0. זה אסור שמכנה יהיה 0. גם אם A יהיה שווה נגיד מינוס B, אז עלול פה להתאפס. אז מנעו את זה, אין הרבה מה להתייחס לזה. רוב האנשים ילכו ויציבו כאן, שזה בסדר כמובן, אבל אם אתם רוצים לפתור שאלה מהר, אתם רוצים גם דרכים יותר מהירות. אתם צריכים לשלוט מספיק טוב בנוסחאות הכפל המקוצר, כדי לדעת לפתוח את הסוגריים האלה אפילו בראש. אני יודע שמפה יהיה לי A בריבוע, וגם מפה יהיה לי A בריבוע, זה שני A בריבוע. ואני יודע שמפה יהיה לי B בריבוע, וגם מכאן יהיה לי B בריבוע, זה עוד שני B בריבוע.
ומפה יהיה שני AB, אבל מפה יהיה מינוס שני AB, אז זה יצטמצם. למטה, יש לי מפה A בריבוע, אבל פחות ה-A בריבוע שמפה זה יצטמצם. ה-B בריבוע מפה יצטמצם עם ה-B בריבוע מפה, כי יש מינוס ביניהם. מפה יהיה לי שני AB, מינוס, מינוס שני AB. אז זה בעצם פלוס שני AB, אז זה 4AB. ואז אני מצמצם, אפשר את ה-2 וה-2 עם ה-4, ושישאר פה 2. אז A בריבוע ועוד B בריבוע, חלקי 2AB. זו התשובה. שימו לב, אם זה מהיר לכם מדי, אם אתם לא מבינים מה אני אומר, הסרטון הזה לא בשבילכם. זה באמת סרטון שונה לתלמידים החזקים, שכבר יודעים לפתור את כל השאלות, ורוצים לפתור את זה, ומגיעים כבר לאיזה 17-18 תשובות נכונות, ורוצים לשדרג את זה לכיוון ה-19-20. הנה עוד דוגמה. במדינה מסוימת 4 מיליון תושבים, 84% מהתושבים דוברים אנגלית, 34% מהתושבים דוברים גם אנגלית וגם צרפתית. אני ישר מזהה שזו שאלת חפיפה, ויש לי שיטה. אגב, מלמדים הרבה שיטות לשאלות כאלה בכל מיני בתי ספר. תאמצו אחת, אני מלמד את זה עם הטבלה. יש לי אנגלית, לא אנגלית, צרפתית, לא צרפתית. אני יודע ש84% מדברים אנגלית, ואני יודע ש16% לא, מה שמשלים ל-100, ו34% גם וגם, אז צרפתית אנגלית, אז המשבצת היחידה שאני יכול להשלים זה את זאת, 84 פחות 34 זה 50, האם שאלו עליה אנגלית אבל לא צרפתית? כן, אין משהו אחר לשאול עליו, אפשר לדעת האחרים. חצי, 50%, חצי מ-4 מיליון זה 2 מיליון. אז אם אתם צריכים לעצור ולחשוב ולהיזכר, אז זה מה שמונע מכם להספיק. אם אתם ישר מזהים בעיית חפיפה, ישר מזהים את הטבלה הזאת או כל דרך אחרת שלימדו אתכם, וישר עושים, ככה בעצם אפשר להספיק. שימו לב לזה, בסרטוט שלפניכם על בין ABCD ששטחו 20, ו-ABE הוא 8, אני רושם, ואני כבר יושם פה 10. אני יודע שאם יש לי משולש שחסום במלבן, הוא חצי ממנו. אז אם הכל 20 וזה 18, זה 2. כן, אם שולטים בחומר, אלה שאלות של שניות. שאלה היא כמה אתם שולטים בחומר. האם ישר ראיתם את ה-10 הזה, או שאתם צריכים להיזכר ולשלוף את זה מתאום הנשייה? בואו נראה כאן, ברז מים ממלא קאט שנבחו 350 סמ"ק ב-50 שניות. שואלים כמה שניות יידרשו לברז כדי למלא קאט שנבחו 770 סמ"ק. אני ישר עושה. 350 ב-50 שניות, אז 770, יודע שזה כפול זה חלקי זה. 770 כפול 50 חלקי 350. איפה זה? איפה זה? הנה זה. אם אתם לא שולטים בנושא הזה של ערך משולש, אני קורא לזה שיטה דאבל דייט בסרטונים שלי, אז לכו תלמדו את זה. Okay, זה מאוד שימושי בהרבה סוגים של שאלות, באחוזים ובתנועה ובהספק, אז בהחלט שווה להכיר את זה. בואו נראה כאן, בסרטוט שלפניכם שני מעוינים חופפים, זה וזה, בעלי קודקוד משותף D, ויש כאן גם מלבן באמצע, נכון? כי הכל פה 90, אז זה מלבן. במלבן למשל אני יודע שהשטח הזה שווה לשטח הזה שווה לשטח הזה שווה לשטח הזה. Okay, מי שלא מבין למה שני אלה שווים, שילך ללמד את זה. Okay, זה לא המטרה של הסרטון. Okay, אתם צריכים לדעת את זה. ובמעוין כמובן שאם מעבירים אלכסון גם, אז זה שווה לזה. אז כאילו כל כאן, כל השטחים האלה שווים. ולכן שטח המלבן ACFE זה 4X, ושטח המעוין ABCD זה 2X, אז 4X חלקי 2X זה 2. כן, כשאני עושה את זה אני בכלל לא כותב, אני רואה פה 4 שטחים, 2 שטחים וגמרנו. אז השאלה רק עד כמה אתם שולטים בכל הרזים האלה. עוד, זו נגיד דוגמה לשאלה שלגמרי ממחישה את העניין הזה של תרגילים מ-5 יחידות. בסרטוט שלפניכם AE חוצה זווית, BAC, והנה סימנו באמת אלפא ואלפא. ו-DE נקודה על המשך AE, בסדר, וגם זו אלפא, ואומרים AB מקביל ל-CD, ו-AB חלקי AC זה 3 חצאים, ורוצים את EC, ואני רואה שרוצים את זה עם X. עכשיו, אני מכיר את משפט חוצה הזווית ממתמטיקה,
משפט חוצה הזווית אומר שאם יש לי משולש שעובר בו חוצה זווית, אז אם אני מחלק את שתי הצלעות שיוצרות את הזווית שנחצית, כלומר עושה AB חלקי AC, שזה בדיוק הנתון, זה שווה לחילוקה של שני החלקים האלה שנוצרים פה. זה בעצם X חלקי EC. עכשיו מכיוון שזה שלושה חצאים, אז X חלקי EC זה שלושה חצאים, אז קל מאוד לחלץ מפה את EC, תכפילו בהצלבה, 3EC שווה 2X, אז EC זה 2/3X, תשובה הזאת. אז למה אמרו שזה מקביל ושזאת אלפא? כי בפסיכומטרי אתם לא אמורים להכיר את משפט חוצה הזווית. שימו לב שאם אני מכיר אותו, פותר את השאלה הזאת ממש בשניות. כן, אני זוכר שכשאני ראיתי אותה, אמרתי לעצמי, רואים שמי שכותב את השאלות האלה מכיר גם משפטים מעבר למה שצריך. הוא אמר לעצמו, טוב, התלמיד לא, אני לא מצפה מתלמיד שידע את זה לפסיכומטרי, אז הוספתי עוד נתונים, אבל הנה, כאן בלי הנתונים הנוספים האלה הצלחתי לפתור את השאלה. אז המסר שלי אליכם הוא כמובן להשיג אקסטרה ידע. זה בסוף מה שעושה את ההבדל. אפילו אם אף אחד מהדברים שהאקסטרות האלה שתלמדו לא יופיע והסיכוי קלוש, זה יתרום לכם, כי זה יפתח לכם את הראש לעוד דרכים, להסתכלויות אחרות, וזה יגביר את הקצב שבו אתם עושים דברים.